25 בתור. הגיע אחד, קיבל פתק עליו מודפס 26. ניגש אליי ושאל, אתה האחרון? עכשיו זה אתה, השבתי. מיד פסק מאחרונותו, ואחרונים טריים התחלפו אחריו. אז נהייתי ראשון, מתנשא בהתרגשות על כל הלא ראשונים, קצת מרחם עליהם מניסיון. איך השגתי כזה שינוי נסיבות? רק השלמתי עם המחסור עד יגיע תורי, וחיכיתי אחרי קודמיי ולראש מעקביי בצפייה לטוב ביתו, במחשבה המעצבת אותי בנוכח. להשלים עם המחסור גם עד כדי צום, לחכות מתוך שירה מחברת, ומחשבה שתאגד, כי על מנת לקבל צריך להשכיל ולתת, וזאת צדקה המכשילה כלי מהודר לקבלה חדשה. הכנעה למחסור, הבדלה בין עת לחכות ועת להתקבל ותבונה. באילו כבש סדהרת את כמלה היפה. היינו בתור, תמיד. לפתע נהייתי ראשון, והעולם שלי השתנה לעין הכר. מזל.